הרד המקוזז הוא... הרד הרי היה יותר מדי שמאלה, נכון? כן. אני בגלל זה, כשקרשתי את זה באמרך, עבר על הזמן. התחילו להיות בחשים. תורים שאתה חולה לי. אני לא יודע, אני לא ככה. חמוד, תסיע, אחלה. ממש חמוד. זה לפני 15 שנה, זה היה top of the line הדבר הזה. היה ברמה של אליפויות, כאילו. תשמע, הקטגוריה מאוד השתנתה היום. הרדר עוד עובד. נראה לי כאילו דחפתי את זה. בקיצור, אני אומר, הקטגוריה מאוד השתנתה, תרגילים וזה הזורטים היום הנועים... זה טיסן F3A. קלאסי F3A, מה זה? זה מנוע שתוכנן F3A, וכל... אמרנו אשכה שתוכנה לאפטרי, אה? כן. יותר לאט מהסטיק. לא, בסדר שמלכתחילה הוא איתי, אבל פה אתה רואה אותו כאילו בדיליי. פול רדר, עד איפה. קודם שקע לי כי היינו מחץ על שבע. היינו מחץ על שבע קודם. טוב, התעייפה לי היד. צד שמאל למטה. הכפתור הגדול, אה? הוא בא מהר. כן, אני רואה. אני באמת לא רוצה לרדת, אה? יש לו פאקינג כנף קילומטר. מה שקרה כאילו, ממש ממש לא רוצה, ממש אבל. אבל זה יפה. כן, אבל צריך לעשות גישה מ...